רגע של מוסר. עם ישראל, אומר דוד המלך, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוהיו. מה מיוחד בעם? מה מיוחד? מה אשריו? מה אומרת? כל המעביר על מידותיו, אדם שמעביר על מידותיו, מבטר, מה מקבל? מעבירים לו על כל פשעיו. אשרי העם, העם אותיות ה' עין מ', ראשי תיבות, המעביר על מידותיו. מה מיוחד בעם ישראל? העם מבטרים אחד השני. לא מקפידים, לא משאירים תנאה בלב שלהם, זה עם שאשריו. ומה ההמשך? שהשם אלוהיו, מי שיודע שהקדוש ברוך הוא בעל הבית, זה העם האמיתי שמבטר. ועל זה אמר החכם. אתה רואה, אנשים מתבקחים ביניהם, כן? מתבקחים ביניהם כל הזמן. אמר החכם, מי מנצח? מי שלא מתבקח. נעשה רצונו כרצונו, כן יהיה רצון ולומר אמן.